בא בספר יצירה, ספר שמיוחס לאברהם אבינו, ספר קבלה כתוב וכותב, שבו, כמו שכתוב בזרי, אברהם מתאר את הבריאה מהמבט האלוקים, שכדי שהוא אומר, רוצה מהצטגננות שלך, והראה לו, העלה אותו למעלה מכוכבים, ונתן לו מהמבט הזה לראות את האחדות שבבריאה. אז שגם יש מערכות. המערכה של ה-12 היא מראה איך ה-12 הזה, ה-12 העליון, מתגלה בכל מיני רובדים, מימדים של המציאות. המוכר יותר זה נקרא עולם של הנפש. עולם זה המציאות, כאילו, מרחב הזמן, ציר הזמן, והנפש זה האדם. אז אנחנו מכירים את ההתגלות של הממד, המקום, דרך המוסדות, ציורים איך מצטיירים בדברים בגורמי שמיים, שזה המקורו בספר היצירה. אחר כך הלקחו את זה גויים כמו שהלקחו את זה ועשו מזה מהאסטרולוגיה, מה שעשו מזה, כמו הרבה עבודה זרה שהקמת השמש ומחזיר אותה. אבל זה, אז המזל הוא בעצם ההזלה של השפע בממד המרחבי, ציר הזמן. 12 חודשים. וגם את הנפש של האדם מחכים ל-12 חלקים, וכל חודש יוצא מאיר בו איזשהו הארת. זה הדברים היותר מוכרים שנקרא השם עולם של הנפש. אבל ההתחלה של ספר יצירה, זה יש לכל אחד, יש 3, 7 ו-12. אז בממד של ה-12, אז זה כבר יוצא 22, 3, 7 ועוד 12. אז יש 12 אותיות פשוטות, אז כל חודש יש בה איזה עוד שמאיר. וחוש, יש 12 חושים. חוש, זה החושן. יש 12 חושים, שזה מרחיב מאוד את המבט החושים. לענייננו, המליך, כך כתוב שם, בספר יצירה, המליך עוד סמך בשינה, קשר לו כתר וצרפם זה בזה. וצר בהם בעולם קשת בשנה כסלו. השם נחש קודש כסלו, אנחנו נשים, אם לא דרך הקבלה, לפחות דרך הדרש, להבין את חוש השינה. וצריכת מוסר, את המוסר שכולנו רוצים משינה, מהמוסר הגלוי אל מוסר הקודש, מהלא תעשה לעשה, ולסמוך את האות סמך. וצרפם זה בזה. אז את האותיות אנחנו יכולים גם לדרוש בכמה קומות. הפשוטות שבהן זה, במדרש האותיות, זה שם המילה, סמר, א', ב', בית, ג', לגמול. אז יש משמעות לשם, עוד סמר, מילת סמר. כמובן, הכירוגרפי שלה, גם בכתב, המעגל הסגור, שמיוחדת במינה מכל שעותיות, עוד היחידה שהיא סגורה, עד כדי כך שכתוב בה שהן בנס היו עומדות, המם הסופית, מם סתומה, אבל זה בגלל שהיא סופית. אבל רק הסמך היא עוד היחידה שאם הלוחות היו צריכים להיות חקוקים מאבריהם, לא כתובים, חקוקים, אז הסמך שאתה רוצה לחקוק אותה, מה עם העיגול שבאמצע? נגיד אתה רוצה לחקוק עיגול שלם, זו צורה סגורה. אז מה עם האמצע, המילוי שלו? זה בנס, אני אומר. אז הכל מיני מהתיאור, המעגל הזה של האות סמך, והערך המספרי, הגימטריה של האות סמך, שרפם זה בזה. נעזר באות סמך כדי להבין שהם ליחות סמך בשינה. מה אנחנו עובדים עוד השינה? דרך האות סמך, לכבוד חודש כסלו שמתחדש ובא עלינו. אז נתחיל מהמוסר הצד של התורה. שיבה, קניין תורה, תורה נקראת ב-48 דברים, אחד הדברים זה זהות שינה, אחד הדברים שינה. חורף, כסלו, שיא החושך, בסוף, יש אור בקצה המנהרה, שם בקפה בכסלו, פתאום זה אור של החדש שמופיע ומשנה את הכיוון. אבל בינתיים אנחנו בשיא החושך, ואין מתאים יותר, לא עיברה לילה אלא לשמטה. יש גרסה אחרת, לא עיברה לילה, אלא לגרסה. וזה לא חולה כמו שתכף נראה.
אז ברור שזה הימים שבהם צריך לדבר על שינה, שחוש השינה המופיע. ותכף אני אתייחס גם איך שינה זה חוש. זה הדבר האחרון שהייתי חש להגיד שיש פה איזה חוש. כל דבר אחר אתה יכול איכשהו לחוש אותו, דיבור, כל הדברים שמופיעים סביב על שינה, מה יש לחוש? יש פה בן אדם מודל עד שהוא יתעורר ואז הוא יתחיל אולי לחוש, מה יש, איזה חוש יש לשינה. אז מיעוט שינה, לכת נמונה עצם, חייד רכי וחכם, פעם שהיה זמנן יותר בידינו אפילו לחמנו את הפסוק הזה ומקסים הזה במשלי. נכן נמונה עצל, ריד רכי וחכם, אשר אין לה קצין, שוטר ומושל. אדם אומר לעצמו מעט שנות, מעט נמות, מעט חילוק ידיים משכב. ואז הסיום אומר, הוא בא כמהלך לשכר, מחסוכה כמגן. אתה יכול להיות בטוח שמחסוכה מגיע, כמו איש מגן. מעט שנות, מעט שאני אשן פה, אשן פה קצת. כל דבר מאוד לא טוב. הרבה שנה, זה הפך קניין תורה. הפך היכולת. אדם שישן, ישן, דרך הרמז, זה מילה של הרחמה של ישן. זה, אתה יש, אבל בעצם אתה אין. אחר כך, כשנמדיק את זה, נגיד שאתה יכול לעלות אל העין וכו', אבל בינתיים אתה אין. זה... בסוהר אומר, השינה שמה דמותה, דורמיתה זה נקרא, רוח דמסבה, אוי לאלה שהשינה תופסת את חוריהן. לא שלא מכירים בערך, הקדוש ברוך הוא ברא את השם. ברא אותנו כיצירים משנים, ותכף ננסה לרומם את זה, וזה בערך אפשר לעבוד השם, דרך השם. אבל אי אפשר שלא להתקומם נגד העודף שינה. כל דבר שהוא עודף, הוא הופך להיות גם כל יתר כנדוד דם. הדבר הראשון ייפגע מזה זה השינה עצמה. עודף שינה, או שינה שלא במקומה, כמו גם חוסר שינה, זה לא שינה איכותית, זה לא שינה שעושה את העבודה, זה לא שינה של... זה שינה מפוזרת, זה כמו עודף אכילה, כמו כל העודפים למיניהם, אבל בשינה זה עוד יותר, כי זה ממש חיבור עם ה... בואו נתחיל לעזור בעוד סמך, לסמוך אותה. והערך המספרי שלה, סמך גימטריה, 60. חז"ל אומרים ששינה זה אחד מ-60 במיטה, ואנחנו יודעים שזה מצטלצל טוב, כי אנחנו יודעים שכל דבר יכול להיות בטל ב-60. אבל אם יש לך פה אחד מ-60, הוא לא בטל. זאת זה לא רק הסמך הזה, זה... אתה במעגל השינה, שלא במקומה היא הופכת את האדם עם לחוות את עצמו כגוף, ואז הוא ישן, הוא אין, הוא בורח מהמציאות. במקום, גם כשהוא עייף לפעמים, מתגבר על העייפות. כלומר, אדם מסוגל ללמוד גם כשהוא עייף, להיות פה גם כשהוא... ואז לאט לאט הוא מגלה ערנות, ואז כבר גם החשק ראשון לא... שעופף כל הזמן את ה... כמו שאומרים חז"ל באחד המדרשים, שאדם הולך לכנסאות, כל מיני בתי בילוי, ולא הלך בעצת השם, בדרך אתם אומר, אולי אני לא הלכתי כבר לבתי כנסאות, אלך ואתגרה בשינה. עכשיו לא זוכר את המשך המדינה עכשיו. דבר כזה, אתגרה בשינה, שאדם מעסיק את עצמו, ויש בו משהו מאוד דיכאוני באדם שהוא בעצם ישן כרוני. במקום שיהיה אני ישנה ולבי ער, הוא הופך להיות אני ער ולבי ישן. אז אדם שישן, אז למשל את זה גם, אנחנו רואים עכשיו סוגיות של בודה במקצה. מה שאתה רואה זה שאתה ישן הרבה, אחר כך המקצה, שגם כשאתה ער אתה... ולבי ישן. עודף שינה, או שינה שלא במקומה, אולי כבר נצרף לזה את השינה שלא במקומה, שהיא עוד יותר, במסכת אבות, ששלושה דברים מוצאים את האדם מנה. שינה שחרית, יין של צהריים וישיבה של בתי כנסת של ימי הרצאות. שינה של שחרית. בזוהר הקדוש כתוב, מי שרוצה לטעום טעם מוות, שישים שרית. מסנה, יסיים מסנה ורגלי ואישה. ישים סדלים ברגליים, זה כמו בצבא, כיתת גוננות, שינה עם נעליים. ישים נעליים, מה הם מתכוונים לזה? שישים נעליים. נראה שהוא מתכוון למה שכתוב פרקי אבות. שינה של שחרית. עכשיו רוצים להיות עם נעליים, קמת כבר, כוח להתעורר, התעוררות וכל... ופתאום אדם קם עייף, אז זה בגלל שהוא הולך לישון מאוחר, בגלל לא משנה אליו, אבל בזמן שהעולם נעול בנעליים, שחרית, זה דרכו של עולם, האור השמש בא, מלטפת, עירות כזאת, פנימית, פתאום אדם עייף, אז
המוות פה שולט. המוות כמוסר, רוח דמסאבותא, שורר לאדם מין איזשהו אפוריות. גם בעין, גם באלף. האם זה דורש שהולכים שם את המודעה, וגם פה במחוזותינו, שלפחות כל כך צריך לאפשר את זה. ממש חד משמעי, של 12 וחצי, אפשר לאפשר לאנשים שרוצים לישון. אולי כבר מ-12, חצות לילה. שהם רוצים לישון, אני חושב שהם רוצים לקום מוקדם. לפני התפילה, כמו נראה לחברותות שמתחילות לפני התפילה, אחרי כמה ימים כבר. לא כל כך מחזיק. חבל, אני סהדי כמה שהלימוד לפני התפילה, כל דבר לפני התפילה, הוא פי כמה ביכולת ריכוז וערנות. אבל כשהולכים שם מאוחר, ויש כזה הוויה והמולה, ואין לי תכנות לישון, זה מעכב את כל ההתגבר כערים. שהוא מערער את השחר, ולא... זה דבר שחייבים לקבל על עצמנו, שכל חדר וכולם ביחד, שתם הילדים שהולכים לישון, כמו לא רוצים לישון, לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, אין כיבוי אורות, אין איזה... אנשים, כמו בכל בית, אז זה בית יותר גדול. אבל בית שעובדים בו כל היום, נכון שנחים בצהריים, אז יש יותר קצת מאריכים את הלילה, אבל צריך לקום בבוקר, עם כל לא מובן המשמעות של הקימה בבוקר. גם בתפילה, צריכה להיות יותר רנית, תמיד את הפסוקים, פסוקי די זמרה, בקול גדול, לא כמו איזה מקום שזה כבר... אני חושב שכל אחד צריך לבוא לתפילה, לעשות איזה מדס קצר לפני. פשוט גם לקום 5 דקות לפני, אז להקיף את הפנימייה, טיפה לבוא עם אנרגיות, לבוא עם... באים להתפלל, באים... תחשבו אתם, תעמדו פעם מהצד, מהצד של הקדוש ברוך הוא, תסתכלו תפילת נבח כזה, זה... זה ערנות. להתגבר על הסם הדמות הזה, להתגבר על עצר השינה, שאופף אותנו ומושך אותנו. אפשר להילחם, אז לא, זה קיים, זה ישן, ישן, אני ישן, מה לעשות, אני לא מצליח לתורות, תעורר את עצמו גם, אדם מצליח, יש כוחות. יש כוחות, יש תורה, יש קדושה במקום. עכשיו, תמקד את זה, כמו להילחם ביצר הזה. שינה זה יצר, זה לא משהו כפוך. אתה לא צריך להיות סקפן, ולא צריך לישון את השבע שעות בו. או כמה צריך לישון. אבל לא לישון בזמנים שלא צריך לישון בהם. איזה מין דבר מוזר זה לישון ב-10 בבוקר, ולישון... אין לי אדם תופס את מה קרה, ומה הולך בין לבין בה, ולפני שקניין תורה, ובימים מאוד עייפים, וכל מיני כזה, אבל פתאום לישון בסדר בוקר, זה דבר שמוציא את האדם מן העולם. האנשים מן העולם זה מוציא אותם מהדעת, שאנשים, שיש לגיטימיות כזאת, שאדם יש... גם אם אתה לא מצליח להתרכז, אז בכוח, כאילו, יש לי, ומעוררים את עצמנו, וכובשים את היצר הזה, שמעייף אותם, לסף אותו, שהוא עייף, מתגברים. ונמשיך לזה, מתגבר קרים. אני רוצה לגבר את כל הזמן רק על המוסר ועל הלא תעשה, כי זה צריך, בסופו של דבר, העמידה בזה, ולא תעשה, יכולים להביא אותם באמת לעבודת השם בשם. מעט שנות. רק נסגור את הפינה הזאת של ההפרעות האלה בשנה. תדעו לכם שאחוזים גדולים באוכלוסייה סובלים בין יודעים ובין לא יודעים מהפרעות בשנה. המון אנשים סובלים מהפרעות בשנה. שהם קמים עייפים משך כל חייהם והם ישנים שינה לא איכותית. וזה מתחיל שאין להם הסתרה של שינה. שלא מתייחסים לשינה שנגמר לי הבטריות פתאום. באמצע נגמר לבטריות על הראשון, מרשה לעצמת את הפריבילגיה או משבש את סדר השינה. כל המערכות לא מותאם עם הקוסמוס, עם האנושות, ואיך שינה, ואחר כך אנשים מתרגלים, יש להם הפרעות שינה אמיתיות. פתאום באמצע הם לא מצליחים להירדם. פתאום הם ישנים שינה קלילה כזאת, יש מחזורי שינה. יש לה את הפפיים, יש לה את חלימה, יש לה את זה, ואנשים, השינה לא מוסדרת. ואני מרגיש ממש שאנחנו כישיבה יכולים לחתור בדבר כזה. בגלל שאנחנו חיים באיזה מין בועה, והולכים שם מאוד מאוחר, וקמים, הכל משתבש, ואחר כך עלינו קצת, אז אני אומר, אנחנו רוצים להיות ישיבה טבעית, שכאנשים גם בבוקר. ובסוף הולכים לישון, ובלילה, לא דיברה לילה, אלא לשינה. אבל לגרסה, חצי מהלילה לגרסה, או כמה שזה. כשנגמר הגרסה, אז הולכים לשנתה, הולכים, ואז מגיע השלב השני. דו שלבי אפילו. אני אומר, דרכים שאתה מגנית בהן, מיעוט שינה. עכשיו מיעוט שינה זה חיובי, לא שלילי.
אם אתה לא תשען, אתה לא תקנה את התורה. איך קונים את התורה? איך מעכלים את התורה? הקדוש ברוך הוא ברא את השנה. מתוקה שנת ההווה. יש פה משהו מאוד מתוק בשנה הזאת. שנת ההווה, אדם שעבד, אדם שעמל במשך כל היום, אדם ש... עכשיו צריך איזה זמן ניקול של הדברים. אי אפשר כל הזמן עם הערות הזאת, והחוכמות האלה, והחכמולוגיות האלה. אתה אדם ניגש לשנה, וכשהשנה מרוכזת זה פה, היא יכולה להיות הרבה שעות. ואין אלה צריך לחסוך, כאילו, צריך רק לרכז אותה ולהפוך אותה, ואז אדם שוקע בשינה עמוקה, וכמו שהוא חזל, פתאום הוא מתוך כך קם והגיע בתורה. יגעת ומצאת טעמים, יגעת, דווקא מצאת לפעמים בלילה. השינה הזאת, נעזר בעוד סמך, מילת הסמך, יש באשרי, את כל הקפבית אותיות חוץ מהנון. נון זה נקרא נפילה. בכל מקום נון זה נחשב, נפל. נפלה לא תוסיף קום. דלקו על עוד נון, כאילו, זה נפל, היא נפלה פתאום. יש גם בעברית נחי פעינון, שהנון נופלת בכל מיני ערב שורשים. אף על פי כן אומרת כמו המסכת ברכות, חזר דוד ושמחה ברוח הקודש. שנאמר, סומך השם לכל הנופלים. עוד סמך של אשרי, זה סומך לכל הנופלים. פתאום אתה בא, אז אומרים שזה נס, כאילו, נון שם, פתאום לקחתי את הנון, סומך השם לכל הנופלים. ואומר, אדם הולך לישון טוב. איך אדם הולך לישון טוב? הוא הולך לישון, אחרי שדיברנו על לא תעשה, לא יותר מדי, ולא מכין את עצמו לשינה. יש ברכת השינה, אומר ברכת המפיל. בידך הפקיד רוחי, אדם עכשיו הולך להפקיד, אני מפקיד את רוחי, אני שתי דקות מכוון לפני השינה, חושב, מה אני רוצה לחלום, מה אני רוצה, איך אני רוצה לישון? שלא פתאום אני אין כזה. אני הולך לישון, לישון. הולך לישון. איך אני הולך לישון? או שלא הולך לישון עם המדים, כאילו. תקלח, תגן, צחצח, תשאיר. אומר ברכת המפיל, מברך את ברכת השינה. יש ברכה כזאת, תקרד שמה למיטה. בידך הפקיד רוחי. ואז פתאום סומך השם. יש איזה... סומך השם לכל הנופלים, שפה זה סמיכות שהופכת את זה לאיזה נס, להגבהה כזו. נס במובן של הגבהה, של... זה מיעוט שינה, שינה שהיא מיעוט אבל חזק. ככה תורה נקנית. לא, זה לא רק מיעוט שינה ולא הרבה שינה, אלא כשהשינה היא איכותית, כוח העיכול של האדם. וגם ההפרשה. בשינה, אגב, בנפש זה קיבה. זה החוש של חודש, האיבר של חודש כסלו זה קיבה. זה... בכוחה של הקיבה, כאילו, אתה אוכל, ואחר כך בעין אתה מעכל. כמו שזכרנו הרבה פעמים, שעין זה הרבה פעמים גיבוי של האות עד, בכל מיני, עומר ועומר. אז לעכל את הדברים. אז ברור שהקיבה של מעכלת, לא כל מה שאני אוכל, אני זה. חלק זה פסולת, והגוף יודע לעכל אותו, ברוך השם. ובנפש, ביום לא ראיתי הרבה דברים, השתדלתי, צנזרתי, אבל עדיין, פה לשון הרע נכנס, כל מיני דמיונות, פחדים, מאיפה זה יוצא? שינה טובה, מוציאה, שינה רעה, שינה רופפת, שינה מופרעת, מטמיעה את זה, מכניסה את זה לתת מודע, את כל הפסולת המחשבתית. שינה טובה, איכותית, היא מבררת פסולת מזה, ואדם... זה בחלימה שלו, מחסורי השינה שלו, עוד פעם, היום יותר מפותח כל מעבדות השינה וכל הדברים, שהמון תלויים בשינה של האדם, באיכות השינה של האדם, כדי שגם הוא יפריש פסולת, דרך כל מיני דברי הוואי וחלומות וכו', וגם יטמיע את ה... ויעכל מחדש את הדברים שהוא רכש. כמה חשוב השינה, כמה זה לא רק היעדר, כמה זה הוויה השינה הזאת, אבל צריך ללמוד להתייחס אליה בצורה כזאת. מה שמביא אותנו לדרגה השלישית, אולי, שהיא נובעת, המשך טבעי שלה. דיברנו על חוש השינה, השינה כחוש, אז אמרנו שזה תלוי בחושן. אז בחושן היו אבנים, וגם כל אבן היא מכוונת 12 אבנים כנגד 12 חודשים כנגד 12 אבנים. אז פה זה יוצא פשוט פונק, בדיוק אז אנחנו אומרים את האבן. זה לפי סדר חודשים שמתחילים מניסן. טור רודם, פליטה ופרקת, טור אחד, נופר, ספיר ויהלום, לשם שבו והחלמה. אז האבן התשיעית, שחודש כסלו שם,
מי שהולך לשרשרת, יש לו שרשרת כל פעם ל... עכשיו צריך את השרשרת של ההחלמה. אבן ההחלמה היא אבן שקשורה לחלומות. ובאמת בכל קודש כסלו מלוות אותנו פרשיות החלומות. זה מתחיל מחלם יעקב, עם הסולם, ויפגע במקום בידן שם, תיקן תפילת ערבית נגד ה... ואז האדם כחולם. אבן ההחלמה, הסולם שמוצא בהרצאה, אבל ראשו מגיע השמיים. באמת השמיים. כאילו, נתחף כאילו רוחי, האדם משגר את עצמו. אמרנו שעוד סמך זה אחד מ-60. אבל חז"ל אומרים כמו שאחד מ-60 במיטה, מדרש אחר אומר שאחד מ-60 בנבואה. יש פה יכולת של סומך השם, חז"ל דוד ושמחה ברוח הקודש. עכשיו אני אעזר אותו בציור של עוד סמך, המעגל הזה. מעגל, כאילו בנס היה עומד, שאתה פתאום כאילו במעגל אחר. אתה נמצא באיזה אי, אתה מתרומם למקום אחר סגור, אתה לא על הרצף. כשאדם ער, אז הוא תמיד הוא יש. יש יותר טוב, יש פחות טוב, עולה, יורד, אבל בואו. ישן, זה יש אין, פתאום אתה מסוגל ללכת למעגל אחר. כמו שאדם עומד במתחם סגור, הולך למקום סגור. זה הסוד של המעגל. אפילו יותר מזה, עד איך הרמז, שנייה תקשור מחנוכה. כתוב שכסלב זה אותיות ביטחון. כסל זה בעברית גם ביטחון. כתוב שחלק מהביטחון הזה, שאתה לא רק מסתכל ועושה כל מיני חשבונות, מחשב, מעשים את כל הנתונים ועושה את ההסתברות הנכונה. ביטחון בהשם. ביטחון כמו המכבים. מוכנים לצאת מול היוונים, מול נגל כל הסטטיסטיקה, כל היווניות למיניהם. כתוב, כסיל בחושך יעלה, אבל כסיל במובן החיובי, מעט שכלות, יש מדרש כזה של מעט שכלות, שאדם טיפה מוכן להיות, לא רק, מוכן גם ללכת בחושך, כמו שהמכבים ילכו בחושך, ובזכות זה הם ניצחו, שהם העיזו גם ללכת בחושך, אז בעבודת השם הפרטית, בחסידות כאילו הפרטית, ללכת בחושך זה ללכת בלילה, זה ללכת בחלום, זה להיות אדם שבמסוגלות, עוד פעם, לכוון את החלומו, או להכיר בעבודת השינה כעבודה של חלימה. מסברנו מפרשים שהחלמה זה גם שון החלמה, כמו שאמרתי, זה תרפיה. זה... החלימה הזאת היא כל כך נצרכת לאדם, אדם שיושן בלא חלומות, הוא צריך לשאול את עצמו משהו. משהו, יש פה איזשהו נטל. אין בלי חלומות, זה שהוא לא מודע לחלומות, זה שהוא לא... אפשר לעשות בסדר. אפשר לעשות בעבודה, את לא קלה, היא מתחילה קודם כל מתחתית הסולם שמוצא בארצה, איך אני ישן, איך אני ניגש לשינה, איך... כמו שהזכרנו גם פעם את הסיפור על חסיד שבו לרבא שלו ואמר לו, אבנו, אני כתוב בשולחן ערוך, הלכה ראשונה, התגבר כארי, לעבוד את קונו, שיהיו מר את השכר, אני כל פעם רוצה להתגבר כארי, לא מצליח, רבוץ על המיטה, לא מצליח לקום. אז אומר לו, הרבי, טוב, תספר לי איך אתה הולך לשם. אני לומד, אחר כך אני קצת מבטל, בסוף אני נרדם ככה על המיטה, לא... זאת אומרת, הרבה שלו, מי שהולך לשון כמו חמור, לא יצפה לקום כמו אריה. זה מתגבר כארי לעבוד קונו, אבל אתה, כשאתה הולך לשון, אתה הולך לשון כמו חמור, אז אתה לא... אז איך אפשר להתגבר כארי? כלומר, זה מתחיל קודם כל מאיך אתה הולך לשון. ולפני כן, מתוקה שנת העובד, מה הייתה במשך היום. ואז משגרים כלפי מעלה, ואז עולים למעגל הזה, לביטחון הזה של סומך השם, גם סומך, סמוך על השם. אתה כל מה מודאג ומופרד מכל מה שיש פה. תבין איזה כוחות יש, אבל רק תחלום. אם אתה אדם עם חלון, עם חזון, עם חלום, אז אחר כך מתעוררים ואתה מנסה להגשים את החלום של... ואז בדיוק כמו שהפכנו קודם, אני ישנה וליפיה. גם כשאני ישן, הלב ער, הלב עובד שם, הנשמה. אדם הוא לא רק גוף, כשהוא ישן אז הוא אין. אדם הוא בעיקר נשמה, אז בלילה, עכשיו אני שם. המתן קטנה, אני כבר חוזר אליך, אני עכשיו שם, שמיים. הולך בהדחף כתרוכי, ואדם... ההתממשקות עם, עם העין, שהזכרנו כל פעם שהעין זה העני העליון, דם מעין באת, עין זה... אני ראשון ואני אחרון. אני אחרון זה העני, כמו א' נוניות, אבל העין העליון, העין בטה, כל יום חוזרים לשם, כל לילה חוזרים לשם.
ושם נעשית עבודת החלימה. שם נעשה אחרי הבירור. בסולמות של הבעל שם טוב יש שלושה מדרגים. הכנעה, הבדלה, הדקה. הכנעה זה מה שדיברנו קודם, במקומת המוסר הראשונה. אחר כך הבדלה. זה כמו שאמרנו, הנפש המבררת, איכות השינה. ואחר כך יש הבדקה. פתאום מגיעה עבודת השינה, השינה משובחת, כמו שינה בשבת, שנת קודש. כמו... יש שינה שהיא עליונה מאוד, שכל אחד צריך להתחבר אליה עם החלום שלו. וזה קשור מאוד לעבודת הלילה וכל ההכנה. אז נסכם עם חודש כסלו, שהוא חודש החושך, חודש השינה של ההדר. רק בסופו פתאום יש הערה גדולה, אבל היא באה מתוך ההכרה בלילה, כחלק אינטגרלי. זה לא איזה טעות שהייתה, זה כמו ש... טעות שיצאה בבריאה, חצי ממנו פתאום חושך כזה, שמה... זה חלק, זה עבודת השם בנסתר. וכדי להגיע לנסתר הזה, נסתר זה נסתר, לטוב מחפש את הנס, ראינו כמה זה קשור אלינו, שזה סומך השם בכל הנופלים, חשבן זה עוד נון, אז הרבה פעמים שזה נפילות כאלה בחשבן, משברנים כאלה של תחילת חורף של חשבן, ופתאום מגיע כסלם, זה שיודעים שיש אור מוצא מנהרה, אז זה עושה סומך השם בכל הנופלים. חזר דוד בשמחה ברוח הקודש, פתאום יש פה איזשהו... צמיחו דעת חדשה, כמו שאנחנו רואים בסוגיה. נסתכל, כמו שהתחלנו בהתחלה, כמו הראשונה, קודם כל זה מעט שינה. מעט לא במובן הזה של לא לישון ולנסות לעשות על עצמנו איזשהו ניסויים ויכולת להיות עירות ברץ. אלא הכוונה, מעט שינות, לרכז את השינות ולהפוך אותן לשינות, ולא שינה של שחרית, ולא שינה של... אלא לישון. בסדר, שינה מסודרת, לא שינה מופרעת ולא מופרת על ידי אחרים, אלא שאדם יהיה לו את היכולת לשקוע בשינה ולעשות שם את עבודת השינה. וזה מוביל אותנו אחר כך מ-1 חלקי 60 במיטה, זה מוביל אותנו ל-1 60 בנבואה. אבל בתווך יש את עדיין את עבודת הנגלה של העשה, את ההכנה לראשון, את פרקת המפיל, קריאת שמע. גם מי שלא יתרגל בידותו, לא רגיל עם קריאת שמע במיטה, לא צריך להיות לזה. זה לא עושה על כדי להגיד קריאת שמע, אבל לא ממש מידע, זה דבר, זה חובה כאילו להגיד קריאת שמע. רק להגיד את זה קצת, אז אם צריך פעם אחת לעשות, לקחת סידור כזה, או להדפיס את זה, או היום יש בטלפונים את ה... להגיד את זה מתור, אז לא את כל הטקסטים, לא, לפחות ברכת המפיל, ברכה, עם שם השם, בידך וקידומכי, מפיל שם לשינה, ואז אתה נופל, נפל לו תוסיף, קום בתולת ישראל. פתאום אתה מוסר את עצמך בידי הקדוש ברוך הוא. ואחר כך יש את הכוחות לקום גם בזמן, ואז זה מראה שיש שינה תחומה, שינה מסודרת, איכותית, שהיא קודם כל עושה בירור בנפש. אדם במשך היום, במיוחד בדורנו, שיותר מדי, צריכת מידע, גם קודם כל, אפילו בתוכנה פתורה. כבר אדם לא מצוגריה, היום אנחנו מכל על זה. בטח מהטלפונים, שכל החדשות, שכל העולם מתנגזים אלינו, חייבים לעשות סדר בראש, רק שינה, על טבעית עושה את זה. כשאתה לוקח את הטבע ומעלה אותו למקום ששם במעבודה הזאת מפרישים, ויש לנו מנגנון בזה, כמו בקיבה יש לי בנפש, רק צריך לשם טוב. זה... עכשיו כך ישנים טוב, ואיך לא מבין את עצמנו לזמן שביום מן הימים פתאום לעצמנו אתם קמים עייפים, אנשים שקמים, אני ער וליבי ישן. ומתוך כך, להגיע אחר כך אל הקודש, מוסר הקודש, אל החלימה, אל אבן שנקראת אבן ה... החלמה, שאדם כבעל חלומות, כי יוסף שפותר חלומות, כי יעקב שרואה את המוצב, ראשו מגיע השמיימה, ויוסף שיודע, בן פורת יוסף, פורת זה פותר, פותר את החלומות, חולם בעצמו חלומות, ואחר כך קם בבוקר וקדימה, להגשים את החלומות. אבל אדם ראשו מוצב בשמיים, ועבודת השינה, להגיע אל העין העליון, ישן זה יש, אבל יש שבא מתוך עין, ואז אני ישן, וחולם, ישן ומחובר אל המראות שאני רואה בלילה בצורה כזאת או אחרת, ואחר כך קם עם כוחות, כוחות של הגשמה ועשייה, שחודש כסלו טוב, בטוח ושמח.